והפעם במגזין. נלווה את המתנדבים במחלקה האונקולוגית של בית החולים שניידר. הכיכר במרום נווה עוברת ממש בימים אלה מתיחת פנים. ניפרד משרה טל שהקימה את יחידת ההתנדבות בעיריית רמת גן. קנאביס בעד או נגד. יצאנו לרחוב לשאול אנשים. האומן אפי שיקרצי יוצר במגוון סגנונות. ולסיום, קליפ של צבע ומוזיקה. את בית החולים שניידר לילדים לא הכרתי עד לאותו רגע בו התבשרתי שנועם נכדתי בת השבע חלתה בלוקימיה. שעות קשות וארוכות עברו על משפחתי בבית החולים. ואז גיליתי קבוצת אנשים שלא הכרתי, המקדישים מזמנם ומרצם כדי להקל על הילדים החולים ומשפחותיהם. המתנדבים של המחלקה האונקולוגית. ילדים, אני קוראת להם ילדים, למרות שהם בני נוער ומעלה, שהם כל מטרתם היא לדאוג לשמח את הילדים החולים. קודם כל הם לא נותנים לשקוע, הם כל הזמן עסוקים בלעשות שמח, בלשיר ולנגן ולרקוד ולשחק ולהוציא את הילדים ולשחק איתם משחקים ולהשתתות. זה יכול להיות פתאום באשפוזים אונקולוגיים, אתה גם מגיע לאשפוזים שלא תכננת להגיע אליהם. מוצאי שבת, 10 בלילה, חום עולה במיון, נועם ישר היה לרשימת טלפונים בטלפון, המתנדבים שלה היא עברה עליהם אחד אחד, אני בבית חולים, מי מגיע? וזה עושה את ההבדל. היא מבחינתה לא הגיעה להתאשפז עם חום עכשיו, לכמה ימים, בדיקות דם, אנטיביוטיקות, היא מבחינתה באה למסיבה, 10 בלילה, והיא פותחת מסיבה במיון. משתדלים להנים להם את הזמן ולא לחשוב על הכאב ועל הסבל שלהם. והם אומרים לנו בעצמם שאנחנו מאוד משמעותיים להם, ויש הבדל בין זמן שאני אהיה עם הילד פה לבין הזמן שהוא יהיה פה לבד. בת שלנו בת 12 עם סרטן ראש. זה סוג של משפחה פה בתוך המחלקה. זה לא כמו במיון שאנשים באים והולכים. אנחנו פה מכירים אנשים, עוברים איתם הרבה דברים לא פשוטים ביחד. חלק מהמתנדבים חבר'ה צעירים תיכוניסטים, שבמקום אחרי צהריים ללכת עם החברים, בוחרים לבוא לפה ולהעביר את האחר הצהריים שלהם עם הילדים. מבחינתי זה מאוד לא מובן מאליו. בשנים האחרונות כבר קיבלתי את התואר האימא של המתנדבים, ואני באמת מרגישה ככה הרבה פעמים. זאת אומרת, מגיעים אליי בני נוער צעירים מאוד, לתוך תפקיד מאוד מאוד גדול ומשמעותי ורציני, ואני מרגישה מאוד מחויבת אליהם. זאת אומרת, לשמור עליהם, להחזיר אותם שלמים הביתה, זה לא תמיד קל. אני חושבת שהדבר המרכזי הוא בעצם אחד זה חיבור לילדים, כמובן, שחייב להיות, כי בלעדיו אי אפשר. והדבר השני זה איזושהי גמישות וזרימה. אתה צריך להתאים את עצמך להמון המון דברים. אם זה הגיל המשתנה של הילדים, זה יכול להיות תינוקות, זה יכול להיות בני נוער, זה יכול להיות אפילו חיילים שמגיעים אלינו. לפעמים מה שנערה חולה צריכה זה רק איזו שיחה טובה. מישהו שיקשיב לה. מה שהכי אותי מרגש וגורם לי, כאילו, הכי לאהוב את מה שאני עושה זה בעיקר מפגשים עם ילדים בגיל שלי, גם קצת יותר קטנים, יותר גדולים, אבל שבאמת כאילו שיחות של חברים באמת. זה יכול להיות גם טיול במסדרון, זאת אומרת כל דבר שאותו ילד יכול ורוצה לעשות באותו רגע, זה בסדר מבחינתנו. כמובן שגם נגינה ושירה וריקודים, הכל הולך. Thank you.
לפעמים מתנדבים מגיעים, ובעצם ההורים הם אלה שפונים אליהם, ולא הילדים. מנסים מאוד לשחרר את ההורים, ולתת להם כזה חצי שעה, שעה של ללכת לעשות מה שהם רוצים. משחררת אותנו לאיזה חצי שעה, שעה, שעתיים מלהחזיק את המצב רוח ואת המורל, אז זה המון עזרה. קצת אולי בהתחלה מפחיד לדעת שעכשיו כל אחריות פה היא עליך, אבל אחרי זה, כשהם חוזרים ואתה רואה שכאילו, הם חוזרים באווירה קצת אחרת ממה שהם היו קודם, זה כיף. מה אתם עושים פה היום? היום אנחנו מכינים פנק ופל בלגי, עם גלידות, ושוקולד, מייפל ודברים כאלה. וככה, שיהיה להם התחלה מתוקה על הבוקר. באתי לפה מאוד אהבתי את האווירה, את החבר'ה, וגם לראות את הילדים, שאתה נותן להם ופל, או משחרר את ההורים שלהם, שאתה משחק איתם חדר משחקים, זה מחמם את הלב. הכי בהתחלה. תודה רבה, איזה כיף לה. וואו. אתה צריך להוציא על זה, צריך לבקש על זה כסף. לא רק התרופות, לא רק הקרנות והכימותרפיה חשובות, גם המצב רוח הוא חלק מאוד משמעותי בלצאת מהמחלה הזאת. החוויות מהמחלקה הן לא תמיד קלות. לצערי, חלק מזה זה פטירות של ילדים. וואי, סליחה. אני צריכה שתחתכי פה. תגידי, קרה לך שהיה איזשהו מצב שגרם לך לחשוב פעם שנייה, אולי זה לא מתאים לך? אני לא אשקר, אני... בטח. כשאתה נפרד ממישהו שאתה אוהב, אז זה גורם לך לרצות לו קצת להתרחק ו... אבל אני לא יודעת, משהו שם כל הזמן מחזיר אותי. כאילו, לא יודעת איך להסביר את זה. האווירה, האנשים, זה שאתה נפרד למשחד וזה כואב וזה מלווה, אבל יש כל כך הרבה אנשים שכאילו רוצים שתגיע אליהם, שבסופו של דבר אני יודעת שזה מקום שמתאים לי וכיף לי להיות בו. תמיד החשיבה על, על החבר'ה הצעירים האלו שמגיעים לתוכה, הדבר הכל כך גדול ומשמעותי הזה. והאחריות שלי לזה שהם יחזרו כמו שהם באו אליי, ילדים עם שמחת חיים. שאני תמיד בדילמה הזאת של האם ילדים בגיל הזה בכלל צריכים להיות בתוך מחלקה כזו ולחוות את הדברים הקשים שחווים שם. נכון שרוב הזמן המחלקה היא סוג של קרנבל אחד גדול, ואנשים שנכנסים אפילו לא מאמינים שהדיסוננס הזה בין מחלקה אונקולוגית ילדים לבין מה שקורה שם הוא באמת גדול. חגגנו לא מזמן בת מצווה לבת שלי, וחלק מהם הגיעו, הוזמנו, והיו חלק מהחגיגה. יש פה גם חבר'ה בפנסיה שמתנדבים, שבאים ונותנים את כל הלב והנשמה. המתנדבים שלנו זה נכס שאי אפשר לתאר. אני כל פעם עומד מהצד אחרי כל כך הרבה שנים ומתפעל על הרצון שלהם, על הנוער המיוחד הזה שחושב רק על דבר אחד, לעשות טוב לאחר. נותן לך את הכוח לעבוד בעבודה שכזאת במקום כזה? שאלה מאוד מורכבת. אני באמת כבר עושה זה הרבה מאוד שנים, אבל החיוך, החיוך שאני רואה פה אצל הילדים, אצל ההורים, זה מה שנותן לי את הכוח. Thank you.
בשנה האחרונה עברה הכיכר במרום נווה שיפוץ ומתיחת פנים. עקבתי אחרי התהליך ושאלתי את תושבי השכונה מה דעתם. אני חושבת שיהיה מאוד מאוד יפה, עבודה מאוד יפה. תגידי, מה לגבי הרעשים? זה מפריע לך? הרעשים וכל ה... לא, לא מפריע. זה הכל, זה הכל זמני, זה לטובתנו, יהיה מאוד יפה. מה דעתך על העבודות שעושים כאן? אני טיפוס כזה שרואה את הטוב שבא אחר כך. זאת אומרת, אם אני יודעת שזה משהו שהוא כרגע מפגע, אבל יעשה את המקום יותר יפה, יותר נוח, מוכנה לסבול את המפגע. אני מאוד מרוצה ואני מקווה שזה יהיה מה שהם הבטיחו שככה יתקיים. מה הם הבטיחו? הם הבטיחו שזה יהיה יפה, משחקים לילדים, הבטיחו לאנשים מבוגרים ספסלים, לשבת עם שולחנות, עם הכל, עם משחקייה. אתה מחזיק? תגידי, מה דעתך על הכיכר כפי שהיא נראית היום? יפה, עשו יפה. מה את אומרת על הפסלים האלה שנמצאים שם? זה מיותר לדעתי. למה את חושבת שזה מיותר? אין לה טעם, אין לה ריח. קצת יותר פרחים שיעשו מסביב לעצים, קצת צבע יהיה נחמד. מה דעתך על הכיכר כפי שנראית היום? מאוד מאוד נחמדה, בהחלט הרבה יותר משופרת מהפעם הקודמת. לא היו בכלל ספסלים מקודם, היה את הבריכה הזאת באמצע. אם יוסיפו עכשיו את השמשיות או משהו כזה, יהיה נחמד יותר. הפסלים נחמדים. יש שם צל, אפשר לשבת בתוכם. חלק מהספסלים בצל, וזה נעים ונוח. אין משענת לגב, זה מאוד לא נעים. אנשים ירצו לשבת, לנוח, שלא נאמר על הקשישים שמגיעים המון. יש גם הרבה אנשים מבוגרים, והם עשו את הספסלים בלי משענות. אני רואה שאתם לא יושבים בכיכר עצמה, אתם יושבים פה ב... יש שמש, שמש, בערב, אפשר לשבת, עכשיו חם לשבת שם. הפסלים הסביבתיים האלה, שבאמת הילדים משחקים איתם, אבל הצבע ממש לא מתאים, כי זה נראה בוצי ומלוכלך. מעבר לזה, הכיכר יפה, רק צריך לשמור יותר על הניקיון. הכיכר הוא יפה מאוד, אבל אין צל לשבת. המקום הוא יפה, אבל אני אומרת, תמיד כדאי לשאול את האנשים בשטח. הם יודעים הכי טוב מה צריך ומה רוצים. אם היה לפני שעשו את כל הפרויקט הזה, דף עם שאלון, כל אחד היה ניגש וכותב מה משאלת ליבו שיהיה פה, ואז לוקחים את הדברים שהרוב אמרו, זה היה יכול להיות נפלא. אי אפשר לרצות את כולם, אבל את נכון, אומרת שהרוב, נכון, לפי נכון, הרוב. נכון, את הרוב, בדיוק. אם כתבו 10 שמתאים להם שיהיה מזרקה, למה שלא תהיה מזרקה? לא סתם בחרתי לפתוח את הסרט על שר הטל עם התמונות האלה מטיול מתנדבים. נתן! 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 לאורך שנות עשייה רבות, עם שר הטל מאחורינו, כל הזמן שברנו שיאים. כל הכבוד למתנדבי רמת גן! לפני כ-28 שנה,
אני התבקשתי להקים יחידת התנדבות בעיר רמת גן, לא הייתה לפני כן יחידה באגף לשירותים חברתיים. מה החשיבות של ההתנדבות הקהילה בעיר שלנו? העיר רמת גן התברכה לשמחתנו באלפי אזרחים אשר התרומה לקהילה הינה בנשמתם. אנחנו בדרך כלל משפחה של מתנדבים, גם אשתי מתנדבת, גם כל הנכדים מתנדבים. אנחנו הקמנו בעיר רמת גן בית ספר למתנדבים, שהיה הראשון מסוגו בארץ, מתוך אמונה שהתנדבות דורשת מומחיות וידע רב בתחומי פעילות שונים. היא מתנדבת אצלנו 25 שנה בחנות המזון. היא עשתה אצלנו את קורס המתנדבים הראשון. במסגרת האגף לשירותים חברתיים הופעלו עשרות פרויקטים. לדוגמה, שיל, שירות ייעוץ לאזרח, חיים בכבוד, מימוש זכויות ניצולי שואה, פרויקט אח בוגר, פרויקט זמן לתת לרווחת קשישים, ניצולי שואה, בודדים, פרויקט תקן, פרויקט סב סבתא וגן, ניהול כלכלת המשפחה, ביגודית וחנות המזון מרמת גן באהבה. הפרויקט האחרון שליוויתי את המחלקה ואת שרה זה היה פרויקט של ניצולי שואה. הליווי של ניצולי שואה לגבי הזכויות שלהם. יש שיפור בתחום של שורת הפנאי שדואגים יותר והטבות שמקבלים הנחות על ארנונה ודברים דומים לזה, אבל יש עוד מקום רב למעשים. במהלך שלושת השנים יצרנו קשר טלפוני וקשר באמצעות מכתבים עם 9,000 ניצולי שואה בעיר. היא ראתה את המשימה, היא רתמה מראש העיר, ממנכ״ל העירייה ועד אחרון העובדים שלה להיות שותפים לתהליך העשייה עד שהגענו לתוצאה המקווה. שרה, מה שעוד יהיה צורך, אנחנו נעזור. מתנדבים רבים מספרים במפגשי ההדרכה ובמפגשים הקבוצתיים שמרגישים שמכניסים אור לבתי קשישים, לבתי ניצולי שואה, בבואם לבקר אותם. אי אפשר היה לעמוד מול המרץ שלה והאכפתיות שלה ובאמת גם הרגישות שבעיניי עובד רגיש, אדם רגיש, יש לזה ערך מאוד מאוד משמעותי. לאורך כל הדרך אני פוגשת מתנדבים אשר מציינים שהם חשים שיותר ממה שהם תורמים, ההתנדבות תורמת משמעותית להם. התנדבות נותנת לי סיפוק מאוד מאוד, וממש אני יוצאת עם אושר, כאילו לא יודעת מה נתנו לי בעולם הזה. ההתנדבות הופכת את השעות הפנויות של המתנדב לשעות עם משמעות בחיים, היא מחברת אותם לערכים של נתינה ושל קבלה. ההתנדבות מרחיבה את המעגל החברתי של המתנדבים ובכך מסייעת להפגת הבדידות. היא מעלה את הערך העצמי של המתנדבים. כשהלב נפתח לאורך כל השנים אנחנו פעלנו ליצירת שיתופי פעולה עם ארגוני התנדבות, עמותות חברתיות ועסקים. כל זאת לאיגום משאבים בקהילה ולשדרוג השירותים הניתנים לאוכלוסייה הנזקקת. במהלך השנים האוכלוסייה המתנדבת בעיר רמת גן הלכה והתרחבה, וההכרה בחשיבות פיתוח העזרה ההדדית קיבלה משמעות רבה. ורק לדוגמה באגף לשירותים חברתיים כיום פועלים כ-1,300 מתנדבים הנותנים מענים לכל צרכי האוכלוסייה הנזקקת. היא משאירה מאחוריה מחלקה פעילה, רצינית. אני חושב שהפרסים שזכתה המחלקה בזכותה רק מוכיחים שהיא הצליחה להוביל הרבה אנשים למשימה הזו. במבט לאחור אני יכולה לומר בוודאות שפרויקטים רבים לא היו יוצאים לפועל ולא היו שורדים תקופה כה ממושכת ללא התרומה המשמעותית ביותר של המתנדבים בעיר רמת גן. תודה ענקית לכל מתנדבי העיר על פעילות התנדבותית מבורכת, על האכפתיות הרבה ועל התרומה המשמעותית לקהילה.
בזמן האחרון מדברים הרבה בתקשורת על הרצון הזה להפוך את השימוש בסמים קלים לחוקי. באופן אישי הייתי מאוד רוצה, כי יש לי בעיה אורתופדית שאני ממש סובלת, וההליכים שצריך לנקוט הם כל כך קשים שזה ממש מפריע. האם את בעד או נגד לגליזציה של סמים קלים? אני בעד, ועכשיו אני גם בתהליך של... קיבלתי את הרישיון לקנאביס, כי אני חולת סרטן ועוברת טיפולים קשים. האם את גם בעד לגליזציה של סמים קלים, היות ובן אדם רוצה לעשן, לא כי הוא חולה? גם עושים את זה. המון אנשים עושים את זה בסתר, וגם זה מפריע לי בקטע שהם צריכים לפנות לאיזשהו ספקים לא חוקיים, וגם לשלם המון כסף עבור זה. ייתכן וזה יגרום לשימוש גם של בני נוער בסמים קלים? לא, אני חושבת ששם צריך להיות בדיוק בחוק כתוב מאיזה גיל שם. בני נוער, זה בדיוק הקטע שהם לא צריכים להיכנס לזה. אני לא מאמין בקנאביס לא רפואי, אני מאמין בקנאביס רפואי. אני חושב שקנאביס לא רפואי יכול להוביל לדברים אחרים. קנאביס, אנשים שצריכים באמת חייבים לתת להם. ולא חופשי חופשי. אם הרופא קובע שהוא צריך, אז לתת לו. ואני גם לא צריך קנאביס ואני לא אקח, אני חושב שאני לא אקח. כי אם יש לי בעיה, אני הפתרון. איך אתה, מה זה הפתרון? מה, אתה רופא של עצמך? אני יודע מה טוב בשבילי. אני אוכל שקדים, מגוזים, תמרים, פיסטוקים. אני דוד, הנה אני שותה לימונדה. כל הכבוד. אני נגד הדברים האלה. כל מי שבאמת חולה במצב קשה, אפשר לתת לו בפיקוח הרפואי. סם קל, מחר סם קשה. ואז אנחנו נהיה מדינת סמים. ואדם חולה, שחולה בסרטן וחולה בכאבים איומים, וזה עוזר לו, אז מה? למה שיהיה לו כאבים? ואם החוק יתיר את זה? אם החוק יתיר את זה, זה אוי ואבוי. קוראים לי איזה רשד, ואני בעד לגליזציה, אף על פי שאני אפילו סיגריות לא מעשן. למה אתה בעד לגליזציה של סמים? אני לא אוהב ששמים כל מיני איסורים על כל מיני אנשים. אין לזה שום... דבר הגיוני מאחורי זה. אם לא אוסרים על האלכוהול ולא אוסרים על זה, אידיאולוגיה זה גם סמים. מה זה אומר? תסביר. מה זה אומר? שאלה מתמסתלים מאלוהים שלהם, ואנחנו... בבית ציורי ברמת גן, בתוך אוסף חפצי אומנות, מתגורר ויוצר האומן אפי שיקרצי. אני מגיל 8 מצייר. אמנם רציתי להיות שחקן ולא צייר, אבל אמא שלי לא הסכימה. והלכתי לאומנות, למדתי במדרשה למורים לציור. נכנסתי לשיא של גינס, ציירתי על גרעינים, על כיסם, על מחט, על כדורי בליעה. לא, ציירתי בעצם על כל מכשיר שמצאתי ברחוב או בבית. אני מלא טכניקות קרימון, תמיד ממציא טכניקות שונות ומשונות. אני אוהב חיות ואני מצייר לרוב ציפורים. הייתה לי תערוכה באגודת הציירים שהנושא שלה היה ציפורים בראש. יש לי ציור שיש בו 1,777 ציפורים. כל הילדים שלי מציירים, בקיצור כל המשפחה מציירים. עכשיו אני רואה שיש לך אוספים מאוד מאוד מעניינים. אתה קונה אותם? הרוב נתנו לי אנשים שהיו עושים סדר בבלגן במקלטים.
אז היו ידעו שאני צייר, אז היו אומרים לי, בוא תראה אם יש דברים שאתה רוצה לקחת. אז אני זוכר, עד היום יש לי רדיו פה. אך היו מצפצפים באוטו מלפני 200 שנה. אני חושב שנהניתם. Thank you.